טיבי, וזאת הייתי, ואנחנו ביחד עושים פסטיקת 15 שנה. אתה קולט מה זה 15 שנה? תסתכל על הברכות איפה. והברכות האלה, ככה אני מגדלת אותן כבר בערך 10 שנים. שים לב, תעשו, תחכו, נו, תחכו. מי שרוצה להגיד משהו? נו, להגיד משהו. כיף היה לכם? כן. חופה היה כיף? חוויה. כן. היה סבבה. זאת גרצי. טוב שהיה וטוב שנגמר. זאת חגית. זאת לכם. מולל אני בסטודיו. מולל אני בסטודיו. זאת חגית. תגידי משהו. זה דור שלישי. ואחותה הייתה בפסטיקת מספר... חמש. והיא לא אכלה שנתיים. וזאת נערה י"ב. אלה התלבושות של ראש אינדיאני שמלווים אותנו גם לכל הפסטיקטים.